איך מגיע נער בן 13 למצב הזה? חמוש בגרזן הוא נכנס הבוקר לחנות הנוחות הזאת באשקלון, מכה בעוצמה בדלפק, מאיים ודורש את הכסף. מהתחלה חשבתי שזה בן אדם פשוט צוחק, סתם מתלבש, ואחרי שהוא נתן מכה עם הגרזן על הדלפק, אז ברגע הזה הבנתי שבאמת קורה משהו אמיתי ורציני. הם יודעים, כולם. כל העובדים, ברגע שבן אדם בא לבצע שוד כלשהו, יש להם הוראה מפורשת לתת את הכסף, מה שהוא מבקש. קודם כל זה הבריאות, זה הכי חשוב. אחר כך זה כל השאר. זה קרה הבוקר קצת לפני השעה 7, יוד, חיילת משוחררת בת 21, עובדת כאן בתחנת הדלק 7 באשקלון. היא מספיקה להגיש קפה ללקוח הזה, וממש במקביל נכנס הנער לבוש שחורים וחמוש בגרזן. הלקוח עוזב את הקפה ונמלט בבהלה. אז הנער הצעיר מכה בגרזן, דורש את הכסף ונכנס לקחת אותו. מאוד נלחצתי, כמה דקות אפילו לא זזתי, היה ממש כזה פחד. הנער החמוש עושה את זה מהר מאוד כמו סטורי באינסטגרם, בדיוק 15 שניות מהרגע שנכנס עד שנמלט עם השלל, 2,000 שקלים במזומן וכמה קופסאות סיגריות. לא מעט אנחנו נתקלים בקטינים שמבצעים עבירות לא פשוטות, והגיל של הקטינים כל הזמן נמצא במגמת ירידה. שוטרי תחנת אשקלון ממרחב לחיש מזהים את הנער המוכר להם כבר מהשבוע שעבר. אז גנב טלפון נייד לנער אחר ושוחרר בתנאים מקבילים. בתוך פחות משעה הם סוגרים עליו ואחרי מרדף קצר מביאים אותו לחקירה. הוא מסרב לשתף פעולה עם המשטרה ואפילו תוקף את החוקרים. במהלך הסריקות תוך שעה בודדה זיהה אחד השוטרים את החשוד, וזה החל מאיים עם הגרזן על השוטר ומנסה לתקוף אותו. החשוד המשיך בבריחה. סגירה של האזור כולו הובילה בסופו של יום למעצר מהיר של החשוד ותפיסה של הגרזן. כנראה שהוא לא רצה לפגוע בי, כן? הוא רק רצה כסף לקחת. אז יכול להיות שיש לו פשוט מצב מאוד חמור. אני יודעת שזה עדיין לא נותן לו זכות לעשות דבר כזה, אבל אפשר לנסות לבדוק מה קורה לו שם. בשל גילו הצעיר, בית משפט השלום באשקלון העריך את מעצרו ביממה אחת בלבד, שבמהלכה ינסו החוקרים לחלץ מהנער תשובות מדוע ילד בגילו מצטייד בכלי רצח ויוצא לשדוד.